שלום חברים, אני אסיה, ותודה שאתם צופים בעוד פרק של איזי היבר. היום אנחנו נמצאים בתל אביב במפגש לחילופי שפות. בואו נראה למה אנשים לומדים שפות בישראל, איזה שפות הם כבר יודעים, ומה הם עושים במפגש כזה. בואו נלך. שלום לאלכס. ניר. עמית. שמי דן. יוני. מרינה. איך קוראים לך? ג'ייסון. אולי. צחי. ז'ק. מה שלומך? שלומי מצוין, תודה. בסדר גמור. הכל טוב, מה קורה? מעולה. הכל טוב? בסדר, הכל טוב. נולדת בארץ? לא, אני נולדתי באוקראינה. אני נולדתי בארץ. נולדתי ברוסיה, בסנט פטרבורג. סיביר. אני מאנגליה ואני גר בתל אביב. נולדתי בצרפת, בפריז. אני חצי דני. אז כמה שפות את בעצם דוברת? רוסית, עברית ואנגלית, ומנסה גם לדבר צרפתית. יפנית ודנית. אנגלית ורוסית, ולומדת איטלקית. אני מדבר עברית ואנגלית. רוסית, אוקראינית אני מבינה, עברית ואנגלית. איזה שפות באת לתרגל פה הערב? באתי לתרגל את האנגלית שלי והספרדית. אנגלית. ויש פה הרבה דוברי אנגלית? כן. אני באתי ללמוד גרמנית. אני כבר לומד 2 גרמנית. למה? כי אני רוצה לעבור ולחיות בגרמניה. למה אתה לומד אנגלית וספרדית? כי אלה שפות מאוד חשובות. למה? למה? כי אני מטייל הרבה בעולם, ואני חושב שזה שפות שיכולות מאוד לעזור לי. תגיד, איזה שפות אתה דובר? איזה שפות, אני חוץ מעברית ואנגלית, אז שוודית, גרמנית, פורטוגזית, ספרדית, רוסית, סינית, יפנית והולנדית. בקטנה. יש לך עם מי לתרגל את השפות האלה? כן, יש לי חברים בארץ, בחול, אני נוסע הרבה לחול, ואני בא למפגשים האלו פה בהוסטל. אבי, למה אתה מקיים את המפגשים האלה? זה מאוד כיף לי לעזור לאנשים, וגם יש מין סיבה אנוכית כזאת, שאני גם מתרגל פה שפות, אני מתרגל פה תמיד אנגלית שלי, ואני באמת מרגיש שהיא הרבה יותר טובה. אנחנו כבר 2 עושים את זה, וכל יום שני מגיעים אלינו פעם אחר פעם כ-60-70 אנשים, יש אנשים חדשים, ויש גם כמובן אנשים קבועים. מה אנשים עושים במפגשים כאלה לחילופי שפות? מכירים אנשים, מכירים שפות, תרבויות, נהיים חברים, מחליפים חוויות, שומרים על הקשר בשביל לנסוע לחו"ל, בשביל להיפגש. למה הגעת היום למפגש לתרגול שפות? אני אוהב לתרגל אנגלית וגם לדבר צרפתית עם אנשים שרוצים. באתי לפגוש אנשים טובים. מה השפות הזרות הכי נפוצות בישראל? רוסית, ערבית, אנגלית, אנגלית במקום שלישי, סתם. אולי ספרדית? ספרדית. זה בדוק. אנגלית וצרפתית. רוסית, צרפתית, אנגלית, ספרדית. איזה טיפים או עצות אתה יכול לתת לאנשים שלומדים עברית? אוקיי? אם אתה רוצה לתרגל בעברית, אתה צריך לכתוב, לשמוע מיוזיקה או תוכנית בעברית, וברחוב אתם צריכים לדבר עם אנשים בעברית. אני ממליצה יותר לדבר, לא להתבייש, לנסות להסתובב יותר עם חברים ישראלים, לקרוא ולהסתכל לטלוויזיה. אני חושבת שזה חשוב לדבר, זה החלק העיקרי, ואני חושבת שאפשר ללמוד את השפה יחסית בקלות. עברית. לא יכול לתת טיפ לעברית, כי זה שפת האם שלי, אבל אני יכול להגיד שפשוט כאילו ללמוד את זה מסודר, עם מורה פרטי, ולא דרך אפליקציות. תודה שהייתם איתנו באיזי היבר, ואם גם אתם רוצים לתרגל שפות בתל אביב, חפשו בפייסבוק, Language Exchange.
שלום להם. תגידי, מה את עושה פה במפגש של לימודי שפות? טייק 29. שלום להם. את נולדת בארץ? לא. איפה? עוד פעם, את נולדת בארץ? איפה?